אני זוכר שכל פעם ברעננה הייתי נכנס לאיזה גן ילדים, בלי הודעה מוקדמת. הגננת הייתה מסתכלת, אומרת, מר בילסקי, הכל בסדר? אמרתי לה, כן. היא שואלת, מי בא לבקר אותנו? ואף אחד לא יודע. אני עומד שם בוש ונחלם. ואז היא אומרת, טוב ילדים, אני אתן לכם רמז. האוזניים שלהם ככה, העיניים שלהם גדולות, הטוסי כבר מתרומם מהכיסא הקטנצ'י, כי כל אחד מתכונן להיות ראשון, ואז תמיד יש אחד, היא אומרת להם, טוב ילדים, תקשיבו, הרמז הגיע לפה ראש, ותמיד, אדוני היושב ראש, יש קטנצ'יק אחד שקופץ ואומר, הגיע ראש הממשלה. יש איזה שיר של, אני חושב, של חיים משה, או זמר אחר, שאומר תודה על כל מה שבראת, תודה על כל מה שנתת. אז אנחנו נפעיל את הדסק, כל פעם אנחנו בכנסת, כדי להגיד באמת תודה. יש רדיו שנקרא רדיו אזורי, שנקרא רדיו תל אביב, תוכנית כזאת כלילה, אבל עם מסרים תוך כדי של, קוראים לזה סלוצקי ודומינגז. הספקתי לשמוע את יונתן גפן, ובמקום שאני אדבר, אני אקריא לכם מה שהוא אמר. דרך אגב, סלוצקי עושה את יונתן גפן כל כך מעולה, שאפילו יונתן גפן אומר שהוא מתבלבל כשהוא שומע אותו, מה גם שהוא מקבל טלפונים, והוא התחיל לקבל מחמאות מאז שהם עושים את השידור הזה. הפגישה שהתקיימה בוועידת איפאק בין ראש הממשלה ו... לפני. הנשיא. לפני ועידת איפאק, לפני. לפני ועידת. לפני. לא, אתה עמדת בוועידת איפאק. הם לא נפגשו, הם לפני. בוועידה עצמה הם נפגשו. אז ראש הממשלה פגש את הנשיא בחדר הסגלגל, בבית הלבן. אבל הנאום עצמו... אתה מדבר על הנאום, על הפגישה? על הנאום! כתוב כאן, פגישת אובמה... אתה קורא מהפרוטוקול, אני מדבר עכשיו לציבור הרחב ולחברי הכנסת. בבקשה, כבוד הרב ניסים זאב. מה, אני צמוד לטקסט? לא הבנתי. לא, אני השתדלתי לתקן אותך עובדתי. לא, תתקן אותי, לא ביקשתי. מה זה לא ביקשת? אתה טעית. לא טעיתי. אולי אתה טעית, אדוני. לא? מותר לך להתראות, לא. פגישה של נתניהו, הנשיא, בוועידת אופק. הם לא נפגשו בוועידת אופק, הם נפגשו בסגלגל. אמרתי, הנאום שהוא נשא. בינתיים הפסדת דקה, אני אוסיף לך אותה. זה חשוב. מה זה משנה? העיקר שזה מובן. כולם מבינים מה אני מתכוון. הכוונה שלא טובה. תם סדר היום, ישיבת הכנסת נעולה.